משפחת הפועל תל אביב מציינת היום 8 שנים ללכתו בטרם עת של אורי שלף, אהובנו. ואנחנו רוצים לנצל את ההזדמנות ולספר לו שכמו שהוא דאג לכולם כל השנים, אנחנו מתקדמים מרגע לרגע, מדקה לדקה, מעונה לעונה, עם אולם מלא במחלקת נוער משגשגת, עם קהילה חמה ואוהבת שמלווה את הפועל מגליל ואלעד לאיים הקנריים וללונדון, עם מועדון שעושה את מה שאורי תמיד אמר לכולם לאורך כל השנים. תתקדמו! שבוע בערך מציינים 8 שנים ללכתו של אורי שלף. הקהל המקומי מכיר, מוכיר, זוכר, מעריך ועושה כבוד איש הזה.